במיוחד לרעות. הפכתם לחלק מרקמת חיינו במשך השנים. את זאת סיפרנו לילדינו באלה הימים. ואף שכל אחד מאיתנו במקום אחר היום, הזיכרונות מחזירים אותנו אל זה המקום. הייתם אחלה. נזכור את לבכם השופע ואת כל מה שמזה משתמע, ולכל אחד מכם ולכולכם ביחד נאמר, אין אדם מושלם. יש אדם משלים, משלים משימות במלוא הדרו, משכין שלום בין אדם לחברו, דורש שלמות, יושר וכנות, נותן מחויבות, כבוד והגינות. מדריכים שכמותכם קשה היום למצוא, אשר נתתם מזמנכם לעת מצוא. עם קשיחות, חיוך ואהבה לתנועה, נתתם לנו כוח להמשיך בכל עת ושעה. וזהו הרגע בשבת צריכים גם יחד, לומר תודה אישית לכל אחד מכם ולכולכם ביחד. ואנו חברי הנוער העובד שפרצנו כנפיים, גאים בתפארת המועדון ובכם כפליים. וכל המקשיב יודע היטב, זו ברכת החניכים מכל הלב. ובאשר לזיכרונות, נסבר שבמרכזה של קדימה, שנראתה אחרת, שכנו מועדון הנוער העובד לתפארת. והשכיל מייסדו דוד לילבר לדעת לאפשר לנו הילדים פעילויות רבות להרחבת הדעת. בשבילנו הילדים המועדון היה היכל גדול, שבשעריו באנו מקטן ועד גדול. בשמאל לשער עמד לוח המודעות, עליו נרשמו זמני הפעולות. כל חניך ידע זאת היטב שעליו לעבור במסלול אחיד ומחייב. כולנו היינו בנבטים, ניצנים, עמלים צעירים, עמלים בוגרים, ורק אז הייתה לנו הזכות לבחור שם לקבוצה ברוב גדול. והנה יושבים פה היום חניכי מגל וחרב, איתנים, להבה ורעים, ולכולנו חוויות וחברים משותפים. הפעולות בנוער העובד היו רבות ומגוונות, משחקי חברה כמו טלפון שבור, חידונים, מחנאות ומשחקי כדור. אהבנו במיוחד את משחק המחניים בחולקה קבוצה לשניים. בימי חמישי שיחקנו פינג פונג באולם הגדול, ובאולם הקטן משחקי שולחן לכל. מדי פעם יצאנו לאש לילה מפחיד לאללה, ביער ליד ביתו של דוד לילבר במושבה. לילבר! צעקנו כתוב, שקט מלפנים, דממה מאחור. כשהגענו ליער התפזרנו בזוגות על מנת לנווט ולחזור לנקודת האור. בכל שבת, בשעות בין הערביים, יצאנו לרקוד בעזרת השניים. דודו שני שניגן באקורדיון, וצביקה המדריך שזכור לי מלהקת כרמון. רקדנו דבקה משולשת ומעכה, הוואה קטנה מן הגיא, בזוגות, במעגל. רגעי השיא היו מחנות הקיץ. קיבלנו בנייה בתרמיל מסומנים במשולש אדום. הארגון היה למופת ויעיל, ובשעת המסדר עברנו לדור. הייתה לנו גאוות יחידה ולא במפתיע. כל שנה חזרנו עם הגביע. היינו מומחים במחנאות. עבדנו מבוקר עד לילה ללא לאות. הפכנו סצנדות לחצובות בעזרת קשר שטוח וקשר מוט. בנינו מחנה לתפארת ומגדל עליו התנוסס הדגל למשמרת. עם עלות השחר השקענו, הדלקנו מדורה, שתינו קפה שחור ואכלנו שוקולד פרה. ארוחות הכנו מקצועות שימורים, ובערב סביב המדורה שרנו שירים רוסיים. במורדות הגבייה דוהרים סוסים, ובשטף קצב ומרצים מנפצים, פרשים קוזקים בגדודי בודיון יוני דוהרים לקרב. והמשכנו ונגדבו אגף וגם תפוח, הוספנו את צבעונים בכל השמה החבריה, קויבניה ובניה למעזר קוטיבניה העולמית. וכמובן איך לא, סיימנו עם קבוצה כפולה והיא עולה על כל העדיים, קבוצה כפולה והיא עולה. כן, זו הייתה ילדות קסומה, פה בנוער העובד של קדימה. רגעים שזכורים לכולנו, ואנו נושאים איתם הלאה לילדינו. אלה רק מעט מן הזיכרונות, את השאר נשמור לפגישות הבאות.
ובעזרתך אנחנו מצליחים לשמר את היחד. מהאוהבים, המוקירים, חניכי הנוער עובד קדימה. תודה לכם על הסובלנות, ממש תודה. ועכשיו אבנר, ככה לפני, הערב הוא גדול שאתם ראיתם אולי את התוכניה, אבל יש לנו איזה 5 דקות קלות של שעשוע. אבנר תעמד. מי אמר? ערב טוב לכולם ולכל אלה שהצטרפו. עכשיו, כל הערב יהיה בסגנון של שחזור של העבר, וכעת יהיה לנו איזה משחק. השופטים זה עמי, דוד ויאנקלה, אנחנו מזמינים אותם לבמה, בבקשה. כל אחד שיקח את הכיסא. ואנחנו מזמינים 3 אנשים מכל מחזור, לעבר, רעים, מגן בקרב ותנים, 3 שחושבים שיש להם זיכרון טוב. כל הערב מלווה בפרסים. אז אנחנו... אבל רוצים להתחיל. ספי, רוצים להתחיל. תארגן את כולם. כולם מתבקשים לשבת, רוצים להתחיל. חבר'ה, יהיה זמן למפגשים חברתיים. אז ככה, חבר'ה, מצאנו כמה דברים, אז אנחנו מחפשים את הבעלים. אז ככה, לפני שנתחיל בחידון, קצת הומור. שלחנו צוות שעשה חפירות במועדון, ומצאנו שרוך אדום בן 40 שנה. אז מי שירד, מתפגז אצל דוד בכיס. הוא קצת יציר. כמו כן, עשינו עוד חפירות, ומצאנו איזה בור, ובבור הזה היה שק שינה. עכשיו מתברר שהשק שינה הזה היה גנוב. ועד היום, 40 שנה, לא יודעים של מי זה. אז אנחנו מבקשים לדעת מי חפר את הבור ומי הביא את השק שינה. דוד, יש לך מה להגיד בנושא? מצאנו שק שינה גנוב. אז תגיד ש... איך היו אומרים שקי שינה צריך לשאול את רחמים. בבקשה, את רחמים מבגל אחרת שהוא ראש גונבי שקי השינה. פעם הוא בא לעזור לי. עשינו מחנה ההכנה בשבועות יחד עם מיכל היפהפייה במכמורת, ושם נעלמו השקי שינה, ולכל הקבוצות עשו בדיקה לאוטו, וקדימה בא עם 5-6 מכוניות, אמרו קדימה בטח לא גונב אף אחד. בימים ההם היו לנו אוהלים שעמיחי קנה לנו פעם בתל אביב, והיינו עושים היינו מקימים אוהלים גדולים וגרים בהם, ואחר כך ארזנו אותם, לקחנו אותם חזרה למועדון. הגענו למועדון, אמרתי, טוב, תלכו, עכשיו היה השבת, תלכו ותפתחו ותסדרו מחדש את האוהלים. זה היה צריך לעשות מול המועדון הכחול. בא רחמים בשינה, והיינו בטיול לעין גדי, ושם היה מדריך בשם תרח. נגנבו שקי שינה, הוא אמר, זה בטח על האוטו של קדימה. הוא עלה על האוטו של קדימה, ניסה לעשות חיפוש, ביקשתי מירכא לבמיחי, אתם זוכרים איך זרקתם אותו מהאוטו? אני נדמה שאני לא מדבר לשם. טוב, יש פה נציגים מכל קבוצה, והשאלות הן זהות, הזמן הוא מאוד קצר, בערך 20 שניות לענות על כל שאלה. מי שלא עונה, מפסיד. יש פרסים בסוף הערב, ספרים. יש ספרים, והשיטה של חלוקת הפרסים היא עם מבטקים, כמו של דוד.
כל מי שזוכה, מכניס את היד לתוך החבל, מוציא פתקים, יש על זה מספר, הולך לפינה של הספרים ולוקח את הספר לפי המספר. אוקיי. השאלה הראשונה, אבל עונים מאוד מהר, אצלכם היא ראש קבוצה? נורר. אצלכם היא ראש קבוצה? דליה. אצלכם? מירה. אז אתם אילנה, מרכזים צ'יק-צ'ק. שאלה ראשונה, איך נבחר שם הקבוצה ומי הציע את השם? יש לעלות מהר, דוד, עמי ויענקל'ה לשופטים. אבל לכתוב. ועד הקבוצה הציעה שמות והייתה הצבעה דמוקרטית. רגע, בוא נעשה... שמואל, אפשר מיקרופון נייד? שמואל. אפשר נייד? זה אתה רוצה? כן. בוודאי שזה נכון, מה אתה שואל אותו בכלל? כל השאלות קשורות לעבר. בבקשה, טל. ועד קבוצה הציעה שמות, כל אחד היה יכול להעביר אליו את השם, ובהצבעה דמוקרטית השם שזכה ברוב. אז בתמצית כולם, כל החניכים בוחרים שם והרוב היה קובע, אבל היינו צריכים לקבל את האוקיי של המדריך. דוד, תקשיב לכל, אני יודע מה הם כתבו, הם כתבו דברים אחרים. היינו מתקיים לתוך הכובע טמבל של דוד, ובסוף דוד בוחר את השם לבד. לא משנה מה רשמנו. דוד, נקודות בסוף, תרשמו. אוקיי, שאלה שנייה, כל קבוצה צריכה להכין בדיחה של פעם, בדיחה של אהבה. טעות של המדפיסה. יש פרסים, אם אתם יודעים, אני מזמין מהקהל חבר'ה. אוקיי, דליה, התחלה. אבקת חשמל, אנחנו תיקנו אותך, אני חושבת שלנו כבר מגיע מראש. זה היה אחרי שהיו בו הפנסים, הלוקסים, כל כלי התאורה בלילה. דובי, זה נכון? לא נכון. דוד, זה נכון? היה לוח של הספק לצד במגרש שמתחיל לרוץ ולהחליט כאן. רוצים לענות? צדוק? מישהו מהקהל יודע? אלי, אתה מוזמן לפה. אלי, בוא. שלא היה אור היום הולך לקבל חשמל. מה? הנה, תכף דובי ניתן לכם את התשובה הנכונה, ניתן אפשרות לאלי לענות. אני אקבל פרס? אבקת חשמל, הייתה בעצם בדיחה, היו שולחים מישהו לחפש אבקת חשמל, דבר שאי אפשר למצוא אותו בכלל, והוא היה הולך לחפש וחוזר ואומר לא מצא, לא תדע בדיחה. דובי, אתה מוזמן לענות. אלי צדק, תרשום לאלי מגיע ספר. הוא נגע בחרב, כן. עכשיו אתם מוזמנים לרשום שמות של קשרים שהיינו עושים במועדון. קשרים עם חבלים. צ'יק צ'ק. בקהל, מי שידע קשר שהם לא אמרו, יקבל פרס. טוב, בינתיים נספר איזה צ'יזבט. אז ככה, למחנה קיץ כולם נרשמו, חוץ מספי העגיל. עכשיו ככה, אני קורא שמות של החניכים שיוצאים לחלוץ. סולימני דוד, שמואל מבוקה וברוך נחצ'י. יוצאים עם עמי חלוץ. עכשיו נסמן את הטיול. יוצאת שרה עוקב היום. את יוצאת לסמן את הטיול במצדה. אוקיי, זהו, אני מבקש להניח איתי. בבקשה. קשר מוד,
קשר שטוח, קפיצה וקשר הצלה. הכל מחדש? קשר מאוד, קשר שטוח, קפיצה וקשר הצלה. את העינים בצד. צדוק? אז ככה, קשר מאוד, קשר שטוח, אתה מסתיר את זה רגע. קפיצה וחניקה וקשר צרפתי. דליה? קשר מוט, קשר הולאה, קשר שטוח, שבילי, הצלה, קליטה רגילה וקליטה משולשת. קשר מוד, קשר שטוח, קשר משטרה, קשר עגול וקשר הצלה. אני חושב שלהבה מגיע להם. אוקיי. אז להבה מקום ראשון בתחום הזה. שאלה נוספת, כולם יודעים שלדוד קוראים זקן. אנחנו רוצים לדעת איך נולד הכינוי זקן לדוד. אני מאמין שהם לא ידעו. מישהו מהקהל יודע לקבל ספר עם הקדשה של דוד. הנה, דליה מוכנה לנסות. איך נולד הכינוי זקן לדוד? דוד בן גוריון הזקן ודוד ללמר הזקן, אבל זה יותר הזקן מנהריים. הזקן מנהריים? דוד הזקן לא? דוד בן גוריון? כן. לא. מישהו יודע? מישהו מהקהל יודע? מישהו מהקהל יודע? אף אחד לא יודע. נתנאל, אתה יודע? מפקד הפלמ"ח? על שם מפקד הפלמ"ח? זקן, קוראים לך על שם מפקד הפלמ"ח? לא, בוודאי. אוקיי, אז אתה מוזמן לענות על השאלה. איך קוראים לך? רגע, יש פה נתנאל. דוד, אביר, יפה. תרשום ספר לנתנאל. זה לא שייך, נתנאל באופן אישי מקבל ספר. אוקיי. שאלה נוספת, איזה סיגריות דוד עישן? לא, הרבה סוגים. נא לרשום. 20 שניות. איזה סיגריות דוד עישן? דוד, כמה שנים אתה לא מעשן? כמה שנים אתה לא? דוד לא מעשן 25 שנה. אז בינתיים לא היה. רגע, יש פה, אוקיי, אני מבקש להפסיק. צדוק, נגמר הזמן, בבקשה. הוא עישן ברודווי, עדן, מלבורו, אסקוט, סטנות ודקל. לעולם לא עישנתי אסקוט. דוד לא עישן אסקוט. ארבע סוגי סיגריות. דובה, ברודווי, ובוודאי על שטוח ברודווי. 5. דובה וברודווי. 3 סיגריות. דגל וברודווי. דגל? דגל. עישנת דגל? לא. צדוק? כנסת 6, עישנת? כנסת 6. וגם את הצרפתים לאחר המדורה. טוב, עכשיו דוד יגיד לנו איזה סיגריות הוא עישן. אבל אתה תענה על כל השאלה במלואה. דובק, סליחה. עדן דובק, עדן וברודווי. אוקיי, שאלה נוספת. מישהו רוצה להוסיף? אוקיי, שאלה נוספת. כידוע לכולם, במחנות הקיץ היינו צובעים אחד את השני. מי שהיה הולך לישון מוקדם היה גם בבוקר צבוע. השאלה, עם איזה צבעים היו צובעים את הישנים? איזה סוגי צבעים היו צובעים את הישנים? משחת שיניים זה לא חוכמה. בבקשה. משחת שיניים, משחת נעליים, ועוד
משחת שיניים ומשחת נעליים. משחת נעליים, משחת שיניים. עוד דבר, אסור. משחת שיניים, משחת נעליים וגחלים, אתה נוריאל. וכולם צריך להוריד את כל הנקודות, כי אצלנו אף פעם לא צפו, אני לא הרשיתי לטבוע. שאלה אחרונה לסיום. דוד לא אפשר לבוא עם תכשיטים למועדון, אבל בשום אופן לא, אבל היה משהו אחד או שניים יוצא דופן. אנחנו שואלים את הקבוצות עם איזה תכשיט דוד הרשה לבוא למועדון. צדוק אומר שהוא הרשה לבוא עם טבעת. סיכה. איפה הייתה הסיכה? יש סיכה בחולצה? סיכת הנוער עובד על דש החולצה בדרך כלל, שעון ולבנות קשת לשיער. החולצה של הנוער. אוקיי, דוד, אתה מוזמן לענות. הגילים לא הוצאתי מהשתיים. סיכה היה מותר? סיכה. אוקיי, סיכה והגילים. אוקיי. הגילים דוד הרשה. אוקיי, דוד, מי זכה בנקודות? להבא זכתה מקום ראשון. אוקיי, אני מבקש לחזור למקומות. רגע, דוד רוצה לומר משהו, סליחה. טוב, תראו, כמובן שאין צדק לתחרות הזאת, מפני שומעים אותו, לא שומעים אותו? כמובן שאין צדק בכל התחרות הזאת, כי להבא זה הקבוצה שלי, שאותה אני הדרכתי אישית ולא הבנתי אותה אף פעם לשום מדריך אחר מכיתה ג' עד י"ב, כן? הם הילדים שלי הכי הרבה מכולם. הם יודעים את הדברים, תמיד הייתי מחזיק אותם בתוך הכיס. אוקיי, אנחנו ננצל שיעקב פה להזכיר לכם, נבנתה בריכה במועדון. אז אנחנו שואלים את יעקב, איך נבנתה הבריכה? הוא בנה אותה. מישהו יודע לשחות? בזכותו בבריכה. לא, אז הייתי צעיר ונחמד ויפה וחטיף וטוב. אני חטיף עכשיו? אז עבדתי גם בדרכה וגם במסגריה, הייתה לי מסגריה. עכשיו, כמובן שללבר יש לו את השיגעונות האלה שלו, ואני הייתי צריך קצת כסף, והוא היה לו כסף. הוא היה בטוח שאני מסגר טוב גם כן. אז החלטנו במימון של הנוער העובד לבנות בריכה גדולה מפח. וזה היה באמת מבצע נחמד. ולמה היא כל כך? אני חושב משרד הבריאות לא הרשו. לא היה. דוד יוסיף. אחת הפשלות הגדולות ביותר שעשיתי בימי הנוער העובד. ובסופו של דבר ינקלה אומנם אומר שלנוער העובד היה כסף, אבל אחרי שפירקו את הבריכה, כמובן שלא ישבו את זה, וכל הכסף היפה הזה בא מכיסי. אני חשבתי שאם יש לנו קייטנה עם 300-400 ילדים, אפשר לעשות בריכת שחייה. וינקלה, שהיה מסגר, ומסגר טוב, הקים לנו בריכה מבטחת 5 מטר על 5 מטר. אתם יכולים לתאר לעצמכם איך היא נראתה ביום הראשון אחרי שהתרחצו בה 400 ילדים. והיה לי מזל שבדיוק בערב מישהו סיפר לסעדיה עדני, זכרונו לברכה, שהיה תברואן, שיש בריכת שחייה בנוער עובד. והוא הופיע והוא הסתכל על הבוץ שנשאר שם בפנים, וגירד את הראש ואמר, אני חושב שמשרד הבריאות לא ירשה. אז טוב, אז התרחצנו עוד 2 ימים, בלילות הייתי ממלא והייתי רוחץ, היינו רוחצים וממלאים את הבריכה. בלילה השלישי הופיע משרד הבריאות והמשטרה. ואמרו, אדוני, אתה תעשה פה אפידמיות
ועליך לסגור את הבריכה. אמרתי, בסדר, מה אני יכול לעשות? לסגור את הבריכה. אמרו, לא, אתה צריך לפרק אותה ולסלק אותה. ואם תוך יומיים הבריכה עדיין ישנה, יש לך צרות עם המשטרה. אז הזעקתי את ינקלה בחזרה. להרחיב את הבריכה, הוא לקח ממני 4,000 לירות. ולפרק אותה, הוא לקח ממני 6,000 לירות. וכשהבאתי את החשבונות לנאור עובד, אז הם הסתכלו עליי בצורה עקומה, כמו שאני מסתכל עליכם עכשיו. הוא אמר, אוי, דוד, אתה מבזבז את כספי הציבור! אבל כמה שאני יודע, כל הכסף לבריכה היה מכספי ירושה שדוד קיבל. לא הייתה ברירה. רציתי להזכיר לסיום החלק הזה שכל התמונות שישנן זה בזכות עמי שצילם וצילם וצילם וכמעט ולא קנו את התמונות, אז מחיאות כפיים לעמי. וגם היה חלק בקטע הזה ליענקלה, אני לא כל כך זוכר. ליענקלה לא זוכר כלום, ואני גם זוכר שעמי היה מבריך שלנו לספורט, אז כל הכבוד, תודה בשלב זה. אתם מוזמנים להישאר פה, כולכם תקבלו פרסים, זהו. המיקרופון עובר לאהובה בחזרה. אני מבקשת מכם בבקשה להיות קשובים. רוני עמוס רוצה לברך, בבקשה. אני מבקש מכל הקהל הקדוש והזקן הנכבד לתפוס מקומות, יש לי רק 20 דקות. טוב. ערב טוב לדובי הזקן. דובי! דובי, אני קורא אותך לסדר. טוב, נתחיל מההתחלה. ערב טוב לדוד הזקן, לאסתר אשתו השמורה והבשורה, ולכן קהל הזקנים והזקנות. לא ידוע לי ראשון שהחל לכנות את דובי הזקן, אך היה ברור שהכינוי דבק בו כאשר היה מגילנו. ובגילם של כל הנוכחים פה, ולכן גם אתם זקנים וזקנות. קל וחומר כאשר אתם מתכנסים כדרך הזקנים להעלות חוויות וזיכרונות בעשרות שנים. הוועדה מרכזת תחושה של טוב על חוויות ואנקדוטות, אך כאשר אתה משחזר חוויות מלפני עשרות שנים, אתה מוצא עצמך מתגעגע למכלול השלם שנקרא להיות חבר במועדון הנוער עובד בקדימה. כל אחד ואחת מהנוכחים כאן יגלה כנושאים מוערכים שניטעו והוטמעו בו כאן בכן הנוער עובד בקדימה. כדי לכתוב על הזקן, האירועים והחוויות, נדרש ספר שלם. ואולי המשך הפעילות של ערב זה יהיה אם יתגבש צוות שיכתוב על הזקן ופועלו, כן הנוער עובד בקדימה. במקום להתפרס על עמודים רבים, החלטתי לכתוב מיליון מונחים קצר שיזכיר לכולנו נשכחות. חולצה כחולה בשרוך אדום, תמריץ חיוני לבוא בשערי המועדון ונראה אותך עובר יד הזקן בלי. ועדת קבלה, כרטיס הכניסה למועדון, פעולה מעשית, משחקי חברה ופעילות גופנית, פעולה עיונית, לימוד תולדות ארץ ישראל ובעיקר מלחמת השחרור, כולל צ'יזבטים וסיפורי גבורה. תערוכה, לא גני התערוכה, סיכום שנתי של כל האומנים, בקן, בציון, צביעה, נגרות, קיום, הפקה ועוד. מכסת שעות עבודה. את התחזוקה של הקן, למה אנחנו מזדקנים, תפנו אור. בסוף אני יוצאים משקפיים. כיום לרגע. טוב, מכסת שעות עבודה, את התחזוקה של הקן לא עשו ערבים, תאילנדים או רומנים. כל הקן וכל חניך תרם. ריקודי עם, גם הרקדנים הגדולים לא הגיעו לעיגן ובת שבע, אך כולם רקדו, וככל שהם בגרו ככה אהבו יותר את ריקודי הספות, בעיקר הספורים לחתור, בת יפתח ומזורקה. מסע, הכרת הארץ דרך הרגליים, בכל המרבה הארץ ותשובה. היא קוראת את הסדר ליד הכניסה.
מאסף חוליית המחץ לעזרת המפגשים במסע. ספרייה, לא עירונית ולא ביצוע, שלנו להרחבת האופקים. מחנה קיץ, שילוב של עבודה בכיף, מולת הכותרת בכל שנה. סנדה, מודגש שנאסף בעמל רב על ידי החניכים, היסודות לכל מחנה קיץ. קשר מוד, כיתה א' לחיבור בין הסנדה. כיתה, שילוב מתקדם של סנדה וקשר מוד, היוצרים מבנים וצורות שימושיים כעל הדמיון, שולחן אוכל, ספסלים, מוסרות, מדינה שבירה, הרסנים, שער מסתובב, מחסומים ועוד. מקום ראשון, החינוך לציונות לא נולד בשנות ה-90. אצל הזקן יש רק מקום אחד בכל תחרות, המקום הראשון. גביע הדגל, תוצר מסמל את המקום הראשון בכל תחרות. אם חזר בלי, איזו תחושה גדולה. תעודות, נחמד ומזמין אך לא נחשב, כי זה אומר שזכית את המקום שני או שלישי. מדריך עזר, סימן שאתה גדול וזכית לעזור לצוות ההדרכה הקבוע. בת ובר מצווה, לא חוגגים באולמות אירועים, אלא בעולם הנוער העובד, וכולם נותנים למתנה העתיקה של הזקן, תרמיל ובניין. שיכון וכפר, היו כתובת המגורים ולא נושא לוויכוח עדתי. אשכנזים וספרדים, לא מעניין, לא נחשב, כולם שווים, הוכחה, תראו את הרכב הזוגות בעולם. עונג שבת, חגיגת יום שישי בערב, שלא באה מפסיק. כיסאות מוזיקליים, תרגולת לחיים בעתיד, שמירה על התחת ועל הכיסא. קריאה למטרה, צה"ל מוכיח היום שרמת הקריאה נמוכה כבר מזמן. נמוכה. כבר מזמן נגמר לזבים צלפים. אוכל, לא היה מצדה או תחנת דלק, היה שף ראשי הזקן. וכל אחד הביא קופסאות לתפריט. יזכרו לטוב, הסרדינים, התמונה השולית וכמובן קירס. קפה תה, זה לא משנה, קרוב בלתי מזוהה של נושאים צפוע עם סוכר, והכי חשוב, לערבב בתה במקל. בירור, כאן למדת צדק מהו, משום שכל אחד יכול להיות קטגור, סנגור, אפילו נאשם. לוח מודעות, חובה לבקר מספר פעמים בשבוע, תירוצים כמו לא ראיתי, לא שמעתי, לא קראתי, לא ידעתי, אינם מתקבלים. הזקן, ככל שבגרנו, למדנו לכבד ולהעריך ולהוקיר את האדם שהקדיש את חייו למען ילדי קדימה. כולם יודעים את פעולותיו הפומביות, אך רבים זוכרים כיצד עשה לכל אחד במעשה, במילה, בכסף ובשווה כסף. הצניעות והמתן בסתר עזרו לרבים. יאנוש קורצ'אק נחשב כסמל לילדי השואה. הזקן זכאי בזכות הסמל של המחנך ואיש המופת של החינוך במדינת ישראל. ולסיום, נגעתי קצת במושגים ומילים שהיו בשבילנו עולם שלם וסימנו את שנות ילדותנו ושנות הנאומים. כולנו יכולים לסכם ולומר, תודה שזכינו להיות חברים במועדון הנוער העובד בקדימה, ויותר מדם שאתה נפלא ויחיד במינו העניק לנו את הזכות להיות חניכיו. לזקן ולאסתר, הרבה בריאות ואיכות ימים, כולנו יודעכם ותודה על הכל. לקבוצת רעים, את חנה דיאמה. טוב, אז אחרי שכולם סקרו ודיווחו ומה היה, ואני פונה אליך דוד היקר, נעים להיזכר בשנות הילדות ונעים לעשות זאת במחיצתך ובמחיצת החברים שהגיעו לכאן היום. עברנו עמך שנים רבות של הוואי, לימוד ועשייה שתרמו בעיצוב אישיותו של כל אחד ואחד מאיתנו והביאו לגיבוש לאכפתיות והתעניינות שמגלים אנו עד היום אחד בשני. כשאנו תושבי קדימה פוגשים אותך מדי פעם, עוברים בראשנו תסריטים נעימים על ימים עברו. הוכחת לכולם שחשיבה והצבת מטרה, השקעה ומסירות אין קץ מביאים לתוצאות, והתוצאות דיברו בעבר ומדברות בעד עצמן עד היום. ידוע לכולנו כמה חסרות היום לנוער פעילותן של התנועות וכמה חסרה השפעתן וחבל. דוד, ידוע לכולם שילדים ונוער עדיין נשארו במרכז מעייניך ואתה עדיין מוכן לתרום ולעשות. אנו, חברי קבוצת רעים, מודים לך ומאחלים לך הרבה בריאות, אריכות ימים והמשך תרומה לקהילת קדימה כולה.
ועתה, לדוד שלנו, הוא רוצה לומר כמה מילים. כבר לקחת לי הכל. נכון שאני לא צריך הכל. תודה רבה לכולכם שבאתם. לא חשבתי שיבואו כל כך הרבה, כי נרשמו כל כך מעט שחשבתי שיהיה ברוך, אבל אני רואה שבכל זאת הרוב נרשמו וקיבלתי כל כך הרבה ברכות יפות. תודה רבה לכולם. טוב, אני זקן. ואם אתם רוצים לגמול לי קצת לעת זקנה, אז תבקרו אותי יותר. פעם ב-13 שנה להיפגש זה חלש מאוד. ויש הרבה, בעיקר מהכפר, שיכולים מדי פעם להיכנס. אני תמיד מחכה בשבת, ואחרי הצהריים לאורחים. ואני חושב שהחניכים שלי, שכל כך הרבה מספרים, וכל כך הרבה יפה מדברים, יכולים לבקר אותי יותר. יש כאלה שמרימים שופרת טלפון ואומרים בראש השנה, שנה טובה, ומה שלומך, זה נחמד מאוד. יש כאלה ששולחים לי את הילדים שלהם, אלה באמת הכי המוצלחים. אבל בסך הכל, אני הייתי שמח אם הייתי רואה אתכם יותר, ולא באופן פתאומי מתנה שהיא מבקרת קבועה אצלי, נזכרה שאולי כדאי לאסוף פעם באמת את כולם כמו שאנחנו עושים היום. וזה היה באמת נחמד אם הייתי רואה אתכם יותר פעמים ויותר זמן. אני חוזר ואומר, אני מודה לכם מאוד שכולכם באתם פה, ומקווה שתשתתפו בפעילות שפה הכינו באמת. אלה שהכינו, מגיע להם ישר כוח יוצא מן הכלל, כי הם באמת עבדו והכינו את התערוכה ואת כל הדברים בחוץ, ואני חוזר ואומר, אשמח לראות אתכם יותר. דוד, רק רגע, יש לך ברכה בפלאפון. אוקיי, מנחם אלבו, הוא לא יכול להגיע, הוא רוצה לברך את דוד, ננסה. מנחם, תנסה. מנחם, תנסה, דבר, נראה. שמולי, בוא תעזור לנו. זה לא הולך. אתה שומע? תדבר חזק. שומעים. תברך, מנחם. אפשר לדבר. טוב, עכשיו דוד שומע אותך באופן אישי. ללבר, לא ליליבר. הלו? טוב, מנחם, תודה רבה. אוקיי, אז תודה, מנחם. אני רוצה להזמין את לאה לשיר נוסף, ובינתיים אני והחבר'ה עולים לבמה שם, מתארגנים למחזה האור קולי, ואתם תתאזרו בסבלנות כמו שעשיתם עד כה. תודה רבה לכם. לאה. יהודה, אבנר, צדוק. מישהו כאן אמר שבלימודי אף אחד לא הגיע לא לישראל ולא לבת שבע. אז יש לך טעות. יש לך טעות. אבל זה אלו, גם אני אלו. ובכן, דוד, אני זוכרת, ב-53 או 2, היה כפר ערבי שנקרא מנסוריה. איך קראו לכפר פה שעליו בנוי עכשיו השיכון? מנסורי. ובכפר הזה היה המועדון הראשון שהייתה נגבלה. הייתה עלייה של התימנים, אתה זוכר? ובתוך העלייה הזאת הייתה ילדה אחת קטנה ורזה מאוד. ודוד הרים אותה ב-53, אני חושבת, על כיסא, ואמר, תשאירי. איזה שיר הוא רצה שאני אשיר? 51, אז אני מתנצלת.
איזה שיר רצית אז שאני אשיר? יתאמן שם צרבי ארגן ויתנני עוד ציפור כנף ויתנני עוד ציפור כנף קטנה אשר בקהלתו תנוח שאננה אשר בקהלתו תנוח שאננה ויתנני עוד ציפור כנף קטנה במדודת אין סוף נפשי במטענה במדודת אין סוף נפשי במטענה כעופן נדון עלוד אני גם כן אחרת יעף עד מאוד לנוח אין לי כן אחרת יעף מאוד לנוח אין לי כן ויתנני עוד ציפור כנף קטנה. החלום יא חביבי נשי הן היו אז רוכבות כך ממעל על סוסי אגודת השומר כך היום הן רוכבות על הבעל וחמור זה כבר עסק אחר הן קמנו בחזה הרבלום
יש לזו ומה יש לזו. כולם באים עם חולצה כחולה לנוע, ונגמר הסיפור. לא הרבה. שלום אהובה, סובב? שלום אורנה, מה העניינים? עניינים? או, שלום צדוק. קח לך איזה בומבון אחד או שניים, או 10. או, שלום מתנה, מאחרת כרגיל. מה זה השרשראות האלה עליי? הגיל הזה מה זה? מה זה החצאית הזו? מה זה פה, זה תוגת אופנה? תעופי מיד הביתה להכין את הבגדים. כולם לחדר הכחול. היום זה יום שבת, לא בפינוי שלי. לים, עניינים, כן. עכשיו תראו, מה אני אגיד לי שלי, אני צריכה כסף, קרה לי, מה, אני מקבל כסף, לא כמו אצלכם, עובדים בנוער עובד, זה כזה נקודות. עכשיו אני הולכת לעבוד בזה כשמנה, שימי לי כסף, בוא נראה לי מגיל בה, אוקיי? אמא, זה בשבילי, אל תפחדי, זה בשבילי. אמא, אני צריכה כסף, ובאים לזף אותי, יאללה וירים, עם מי את הולכת? אנחנו הולכים לבלות, לחוף הים, עניינים, סיגריות, לשתות. לחוף הים? כן. סיגריות? להשתתף. לשתות? כן. אז מה את רוצה ממני? אמא, כסף, אני אתייבש לך, אתה רוצה שאני אמות? אני לא מבינה את זה, בחיי, לא עכשיו היום. לחשוב מה שאנחנו היינו עושים בשבתות. את יודעת מה היינו עושים בשבתות? מה? כשכל האנשים עוד היו ברקיע השביעי, אנחנו כבר היינו, כולם כולה, עם תרמיד, ומימייה עם פנים אוכל, ומימייה, הולכים לנוער האופן. למה? את יודעת למה? למה? לחוף הים. היינו הולכים לצעדה. שמעת את המילה? צעדה. לא שמעתי, אבל אני בחוף הים משתובבת. שלום דוד. שלום אהובה, שלומך היום? מה עם המים בביבייה? מים, כמו שאמרת. רק מים? טוב. שלום דוד. שלום אורנה. מה זה, ככה יוצאים לטיול? מה זה הפרטים האלה בתוך הפנימייה? זה יפה. מה זה, את רואה גם בטבע? מה עם משפעת מים? יש לי מים. אחי, תזרקי את כל זה, תנהלי רק מים. רק מים. הם היו במים, זה יש מים. רק מים, אני כל מיני פרחים. תאר להחליט את הפנימייה. הם נקיים, זה רק הפרחים היו. שלום. או, שלום צדו. מה העניינים? בסדר? יש לך כבר בטיול היום? יופי. או, שלום מתנה. שלום. טוב שהגעת, כרגיל מאחרת. רק מים במימייה? פטל. פטל? פטל? מתי זה עם פטל במימייה? אבל אני אוהבת פטל. מה פתאום פטל? זה מה שלימדת אותך פה? מים, שימי רק מים בפנימייה, לא פטל. לכי לשפוך מהר ולהכניס את הבית. יאללה, כולם אחריי. צדוק במאסף, מתנה פה יד לידי, כדי שהוא יתסגרי כרגיל. מה קרה? מה יהיה? אתה במאסף, חוק את כולם. אל המעיין. אל המעיין.
קטן,